אתה יודע מה זה שולחן? שולחן זה לא כיסא ולא זה ולא זה ולא זה, וכל העולם כולו עושה משולחן. איזה יכול להיות? לא יכול להיות שיש משהו שהוא לא שולחן וכל העולם עושה משולחן. לא יכול להיות, נכון? נכון? לא יכול להיות שכל העולם כולו עושה משולחן ויש משהו שהוא לא שולחן. לא יכול להיות. אז תחליט, או שהוא מוגדר, שיש משהו שהוא לא הוא, או שהוא ההוויה. אני לא יכול להגיד, לא, הוא מהווה את הכל. ולכן, מה שמהווה את הכל, חייב להיות שהוא לא מוגדר, חייב להיות ששום דבר לא שונה ממנו. אבל אם כל העולם הוא שולחן, אז זה משמעות לשולחן. נכון, זה מה שאמרתי, אז אל תגדיר אותו. זה בדיוק מה שאמרתי. אני קורא תוך הטקסט ובמילים, כי הדבר המוגדר, כמו אינו מחויב. נכון. אמרנו... מוגדר פירושו נפרד במשהו. אמרנו שאין דבר שהוא מוגדר. נכון? אנחנו לא יכולים להגדיר שום דבר. אין דבר מוגדר. עוד פעם, אמרנו אותם? אמרנו... שאנחנו לא יכולים להגדיר כלום מכוח עצמו, אלא משלילה למשהו. שום דבר מוגדר לא קיים בפני עצמו. אמרנו אנחנו לא יכולים להגדיר. אמרנו ששום דבר מוגדר לא קיים בפני עצמו. שולחן זה דבר מוגדר, הוא לא יכול להיות קיים בלי שיהיו עוד דברים סביבו. לא, אבל אני לפני זה. אוקיי. כן אמרנו שאי אפשר להגדיר את השולחן. אנחנו יכולים להגדיר אותו דרך רשימת תכונות חיצוניות. אמרנו שהוא עצמו בפני עצמו אין לו משמעות. למה לא אפשר, אפשר להגדיר אותו שהוא לא שאר הדברים? אז ההגדרה היחידה שלו היא בשלילה, אנחנו לא תופסים. בסדר, כל דבר. לא, אז אם ככה, כל הדברים, הם, אין אף דבר שהוא מוגדר, ולכן הכל מחויב. אין אף דבר שהוא מוגדר? כן. מוגדר? תעצור. אתה לא צריך להבין, תקשיבי, מה אתה אמרת? מה אתה אמרת ברמה הלוגית? מה אתה אמרת? אתה אמרת, אתה קודם אמרת ששום דבר אי אפשר להגדיר אותו באופן ישיר, אפשר להגדיר אותו על ידי ההיעדר שלו. אבל אפשר להגדיר אותו על ידי ההיעדר שלו. זה עדיין מוגדר. וזה הפך אותו למוגדר. אני גם מוגדר, לא אכפת לי איך הגדרת אותו. זה עדיין נכנס לקטגוריית המוגדרים. לא אכפת לי איך הגדרת אותו. בסוף אמרת שהוא שונה ממשהו, מבחינתי שאני אומר מוגדר פירושו שונה ממשהו. כל דבר שהוא שונה ממשהו, לא יכול להיות שהוא מהווה את כל הדברים, כי הוא לא יכול, איך יש עוד משהו ששונה ממנו. זה לא מורכב כל כך. אז למה אני משתמש במושגים האלה? כי המושגים האלה הם כאילו השורש של הכל. הם השורש של כל הדברים. אוקיי, וכמובן, בעמוד 60, הבנו? הרגע, הכלום שמהווה את הכל, הוא כן מוגדר. מוגדר כהפך של כל הדברים. מוגדר. נכון, תעצור, נכון. נכון. אז איך? אבל אתה כלום, הבנת? כן. למה? למה כלום? איך כלום? למה לא יכול להיות שהראשון זה משהו שהוא לא כלום? שוב, בגלל שזה... כי אם הוא בתוך, כי אם הוא בתוך הגדרה, כי אם הוא לא כלום, אז הוא בתוך איזה משהו. נגיד, אולי כל העולם כולו עשוי במקום. לא יכול להיות. כי אם כל העולם כולו עשוי במקום, איך הזמן? אם כל מה שישנו עשוי במקום, לא היה יכול להיות זמן. אם כל מה שישנו היה עשוי מזמן, לא יכול להיות מקום. עובדתית. עכשיו, אתה אומר, לא, אולי הכל עשוי מזמן, ומהזמן עשוי מקום. אז הם לא מקבילים. אבל בפועל הם מקבילים. תבדוק, אם תבדוק את זה, תראה שהם מקבילים. אם אין זמן, אז בכלל אין לך כבר מקום. אם תבדוק את הזמן ואת המקום, אתה תראה שהם מקבילים. אתה לא יכול להגיד, הזמן היה לפני המקום, או ההפך. כי אם אין לך זמן... תבדוק את זה, אתה תראה שאין מקום. אין מקום, תבדוק, תראה שאין זמן. זאת אומרת שהם מקבילים. ואם הם מקבילים, אז לא יכול להיות שהכל עושה ממקום. אז איך הזמן? לא כל אחד עושה ממקום, איך שמקום. זאת אומרת שהכל משהו עושה משהו אחר, שהוא לפני הזמן המקום. בלי זמן, בלי מקום, אז קוראים לזה כלום. בלי זמן זה כלום, בלי מקום זה כלום, זה אומר שהגענו לכלום אחד. יש. או שהגענו לאין סוף כלום. יכול להיות שכל דבר עשוי מעצמי. כל דבר עצמו הולך לכלום שלו, ואז... זה כלום, זה יותר... זה פחות מוגדר. מאשר כלום. הגענו לדבר אחד, בסוף שהגענו לאין סוף כלומים שונים, ובסוף כלום אחד. כן, אבל כלום, בעצם המילה זה מוגדר, זה לא מוגדר. תקשיבי, בשביל זה יש הפסקה. אחר כך בהפסקה, עכשיו אנחנו מדברים. כן. אז הגעת לאין הגדרה? הגענו בסוף לדבר שהוא לא מוגדר. אבל גם להגיד לא מוגדר זה הגדרה. לא, מה על הכלום? כל דבר הוא מוגדר. נכון? כל דבר הוא מוגדר. אבל הנמצא הראשון לא יכול להיות מוגדר. נכון. אז לא הגעת לנו. בסדר, אז מה? אבל ברקע, אבל התקדמנו קצת בשרשרת. אבל לפחות גם יכול להיות שבסוף נגלה שאין כזה.
שאז יהיה עוד יותר שאלה, בסדר? אבל לפחות הבנו שהראשון על פי השכל אמור להיות לא מוגדר. הבנו שעל פי השכל הראשון יכול להיות לא מוגדר. הראינו באופן יחסי, כרגע תדע לך שכל הדברים עשויים מלא מוגדר. כל הדברים מתהווים ממשהו שהוא לא מוגדר. אוקיי, עמוד 67 למעלה. קרא, אתה רוצה אתה? אוקיי, קרא, תמשיך. וכמובן... וכמובן שגם ישות אחת ללא כל הגדרה, וגם זו הגדרה שנפרדת מהצורות עצמן. בוא נעשה. כמובן שגם ישות אחת ללא כל הגדרה, גם זו הגדרה שנפרדת מהצורות עצמן. זה בדיוק מה שאמרנו עכשיו. ראית? גם ישות אחת ללא כל הגדרה, אז מה אמרנו? הכל עשוי מישות אחת שהיא לא מוגדרת. אז מה כתוב פה? תדע לך שגם ישות אחת ללא כל הגדרה, גם זו הגדרה. ומה היא מוגדרת? ומה היא מובדלת? מהצורות שלה. מהצורות. זה הנה, ראית כתוב? יפה. ולכן? ולכן, בשורש אין הבדל. גם לא בין הצורה לבין המהות שלה. חכה, תעצור. ולכן, אז מה עשוי הכל? ממשהו שהוא מכיל בתוכו את ההגדר, את המהות ואת הצורה. כאילו, הלא מוגדר, יש משהו שהוא עוד יותר לא מוגדר, הוא לא יש ולא אין. נגיד, יש את המהות ואת הצורות, יש משהו שהוא יותר פנימי ממהות וצורות. שאין בו הבדל בין מהות לצורות, הוא עוד יותר אחד, אין בו הבדל בין מהות לצורות. עכשיו, לכאורה שהגענו לפה, הגענו לסוף. יותר, זה לא הסוף. כי יש את ההפכה ש... אז זה הבנת? תעצור בפסקה הבאה, כתוב את מה שאתה אומר, אבל בוא נבין את זה קודם. אמרתי לכאורה, לא? לא אמרתי לכאורה, אמרתי לכאורה. לא, כי זה כבר נשב לי שם. מה לעשות? זה האחדות. לכאורה הגענו לאחדות המוחלטת. עכשיו תתרגשו. למה בעיקרון הגענו לאחדות המוחלטת? לא, סליחה, לא הגענו לאחדות המוחלטת. אנחנו הגענו קודם כל למהות של הכל. המהות הראשונה של כל הדברים היא דבר שאין אצלו הבדל בין יש לאין. כל מה שישנו, זמן מקום איננו, המהות היא איננו, וכל מה שישנו זה זמן למקום. אוקיי? בסוף יש לנו את הישנו ואת איננו. עכשיו, אנחנו אומרים שגם איננו, גם הוא מוגדר. כי הוא לא מה שישנו. מסקנה, מה הבסיס של הבסיס? אז ומה עשוי מה שאיננו ומה שישנו? משהו שאין בו הבדלה בין ישנו לאיננו. ישנו ואיננו. משהו שאין בו הבדלה בין ישנו לאיננו. זה ישנו ואיננו ביחד. בו זמנית, כאחד, לכאורה, עכשיו, בעיקרון, כשאנחנו מגיעים לכזה דבר, סיימנו. כי אין לנו יותר ישנו ואיננו. זהו, אין ישנו איננו. נגמר מושגים ישנו איננו. אין לך יותר לפרק את זה, אין פה שניים יותר. כן. דבר שהוא לא ישנו ולא איננו. אם תגיד לי שהמחויב הוא איננו, לא, יש ישנו. אם תגיד לי שהמחויב הוא ישנו, לא, יש איננו. אז מה המחויב? דבר שהוא לא ישנו ולא איננו. נכון? אז מה, תקרא עוד פעם, תקרא מההתחלה, וכמובן... וכמובן שגם ישות אחת ללא כל הגדרה, גם זו הגדרה שנפרדת מהצורות עצמן. זה הבנו? נכון? ישות אחת ללא הגדרה, יפה, ולכן... ולכן, בשורש אין הבדל. גם לא בין הצורה לבין המהות שלה. יפה, ולכן בשורש אין הבדל, שום הבדל, גם לא בין הצורה לבין המהות שלה. אז מה זה שורש? זה מהות או צורה? זה לא מהות ולא צורה. כי אם נגיד שזה מהות... זה לא נכון. אם נגיד שזה צורה, זה לא נכון. זה מחבר לך את המהות והצורה לדבר אחד. אמרנו יפה. הוא לא מהות ולא צורה. מה זה? אין לי מושג, אבל זה לא מהות ולא צורה. זה הרעיון. שישאלו אותך, מה זה תגיד לא יודע? זה לא מהות ולא צורה. ולא צורה או שהוא גם מהות וגם צורה? זה אותו דבר. לא, אין, לא, לא, לא. נגמר יותר מהות וצורה. נגמר. אין יותר מהות וצורה. אין יותר. סיימנו עם המהות והצורה. וכמו פירמידה, הגענו בסוף בקצה לשניים. שנייה, לשניים, יש רגע לשניים, שזה בעצם... מהות צורה. אבל צורה זה כולל את כל הצורות, מהות זה כולל את הכלום, נכון? כי זה לא שניים, זה כאילו שניים שאחד מהם כולל את כל הצורות. צורה פירושו כל הצורות, מהות פירושו היעדר כל הצורות, וכל הצורות, והיעדר כל הצורות, נכנסנו אותו לתוך ישות אחת ל... אין סוף לאפס, אין סוף לאפס. נניח, נניח, אוקיי, נניח, אבל כאחד, אתה, יפה. לכאורה הגענו לדבר שנגמר, סיימנו, נכון? לא, אבל לא, אבל אתה אומר שבמקום הזה יש, נקרא לזה, אין כל הצורות ואבי כל העם. לא, במקום הזה אין הבדל בין מהות לצורה. אבל יש מהות וצורה. יכול להיות שאין הבדל ביניהם, אבל בעצם הדיבור.
תקשיבי, לא אכפת לי מה הדיבור, אני מסביר לך. בשכל, תנסי להבין. יש צורות, יש מהות שזה כלום, יש לפניהם עוד משהו שאין בו משמעות לכלום, כמו שאנחנו מבינים איך הגענו לכלום, כי אמרנו אין משמעות לזמן, אין משמעות למקום, קיבלנו כלום. גם כשאנחנו מדברים על זה, זה לא באמת כלום, כי אנחנו עדיין מדברים על זה, אוקיי? אבל יד, זה משהו שקיים, זה שאין בין ההבדל... אני אמרתי שהוא לא קיים. אבל גם להגיד עליו שהוא קיים זה לא נכון, כי קיים פירושו יש. ויש, כשאת אומרת קיים, אם יש לזה משמעות, זה אומר שיש לזה הפך. זה לא נכנס לשום הגדרה. להגיד קיים, פירושו, תתרכזי, להגיד על משהו שהוא קיים, פירושו, שהוא לא מכיל בתוכו את מה שלא קיים. ולכן הוא לא יכול להיות הראשון. לכן הראשון, את לא יכולה להגיד עליו שום דבר. את יכולה להגיד שכל מה שקיים, זה ממש שלא קיים, אבל, וזה עצמו, ושניהם ביחד, הקיים והלא קיים, מה הם עשויים, משהו שהוא לא קיים ולא לא קיים. טוב, נגמר. עכשיו, אם תנסי לחשוב על זה בשכל, לא תצליחי לחשוב יותר על שום דבר, ולכן את לא יכולה להמשיך לשאול שאלות, בעיקרון. הבנו? אבל, מה כתוב? וגם... וגם זו הגדרה. אבל גם זו הגדרה. גם להגיד על משהו שהוא החיבור של היש והאין כאחד, גם זה הגדרה. כי הוא בעצם נפרד ממשהו לא הוא. תחשוב. אמרנו צורות, כלום. נכון, סיימנו. לא, לא. אבל הכלום שונה מהצורות. נכון? אז אמרנו, אתה יודע, בסדר. אז הצורות והכלום, בוא נחבר אותם למשהו אחר. אבל הוא שונה. ממה שלא הוא. מה זה הוא שונה את מה שלא הוא? המהות של הכל היא תמיד שונה ממה שזה לא היא. נכון שבמהות של היש ונכון שהמהות הראשונה של הכל... איך שונה ממנו אם הוא לא מודר? הגעת לנקודה שהוא כבר לא מודר. הוא כיסא. לא, בקצה אני מדבר לך, בקצה, על המהות והצורות. אז יש לך שלום. תגדרת אותו. לא, עצרת בזה שהוא לא... מה אמרת? תסתכל, תורא ספר? תורא ספר? מה אמרת? אמרת, הספר הזה, תפרק, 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 הגעת לכלום. תפרק, הגעת לדבר שאין בו הבדל בין שניהם. אבל, אז מה אמרת? אתה יודע מה המהות של זה? דבר שאין אצלו הבדל בין שניהם. אבל הוא לא הספר. הוא לא ספר. הוא לא כלום. הוא לא רק כלום. הוא לא רק יש. המהות היא לא רק יש. היא לא רק אין, היא לא רק יש ספר, היא לא... היא עדיין מוגדרת. וכן, וזה בעיקרון, מה כתוב במשפט עוד משפט אחר כך? ולכן? ולכן בשורש יש עוד מקיף אחר, שמאחד את כל ההגדרות עד אינסוף. תקרא עוד. וזו המשמעות של אלוהים, שייצר אלוהים אחר עד אינסוף, ללא נקודת הפנה. ואף על פי כן, הכל אחד. כי מהות המקיפים היא אחת, וגם נפרדת בו זמנית. אוקיי, אז מה זה אומר? אחד נכון, וכן הלאה וכן הלאה, כי כל דבר שאת אומר שהוא המהות, בעצם אמרת שהוא שונה משאר, בעצם אמרת שיש משהו שהוא לא הוא. אז מה, אין לזה סוף? מה כתוב פה? ש? מה זה, מה ככה את עכשיו, שמה כתוב? שאין לזה סוף. וכתוב שזה גם כן המשמעות של מי ברא את אלוהים, מי ברא את המהות, מי ברא את המהות, עד אין סוף. ברא, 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 אבל, אף על פי כן הכל אחד. כי מהות המקיפים היא אחת, וגם נפרדת בו זמנית. מצד אחד, כי בשכל שלך, מצד אחד אתה מבין שזה עוד מקיף, אתה כאילו מבין, לא, אני יכול לעשות עוד יותר גדול, אני יכול לעשות קבוצה שהיא מאחדת את היש ואין כאחד, עם היש בנפרד ועם האין בנפרד. אתה יכול להגיד שיש מהות יותר גדולה, שהיא רק אין, רק שהיא כאילו אין בנפרד, יש בנפרד, תיקח, מה אמרנו? אמרנו יש, הגענו לאין. הגענו ליש ואין, אחרי יש לנו שלושה, בואו נחבר אותו כאחד. אז יש לנו ארבעה, בואו נחבר אותו כאחד, חמישה, נחבר אותו כאחד, שישה, עד הסוף. זה דבר אחד. אבל דבר שני, שים לב, שכשחיברנו את היש ואין... אני אמרתי בין הצורות האלה, אתה מדבר עכשיו על צורה משלבת. כאילו זה צורה אחרת, זה אותה צורה כאילו. זה מה שאמרתי, אבל אתה לא מקשיב. מצד שני, מצד שני, זה בדיוק מה שאני בא לומר. שאין הבדל בין יש ואין שם אחד, כאילו בשכל שלך, אם אתה מנסה להבין, רגע, בוא נבין. הגענו ליש ואין כאחד, ובוא נחבר אליו עוד משהו. אתה לא יכול להרכיב, כאילו, אתה כבר לא יכול, אתה לא יכול להבדיל
בין היש ואין כאחד לבין מה שמרכיב אותו. אתה בשכל, זה הלימיד שלך, אי אפשר יותר. אתה יכול להבין שזה ממשיך? מבחינתי, אפשר לישון, לא צריך להתרכז, אנחנו ממשיכים. יש, יש ואין כאחד, זה הכל היה של תרגולות. גם סינית פעם ראשונה שאתה שומע, זה מבלבל אותך. אתה אומר, מה הם מדברים? מלמלים מילים לא ברורות. לא, אנחנו מגיעים בסופו של דבר לאותו מעגל. לא, אנחנו מגיעים למשהו מעניין. אנחנו מגיעים למשהו שמצד אחד, אתה מבין שזה יכול להמשיך על עצמו עד לסוף. זאת אומרת, אין בעיה. כל דבר שהגענו, בוא נכליל אותו עוד ועוד ועוד. אה, אין לסוף. אם היה לוח, היינו מציירים, עוד ועוד ועוד. כמה שתרצו, יתמלא מקום עד לסוף. אבל מצד שני, במוח, אם אני אגיד לך, מה ההבדל בין יש ואין כאחד, לבין יש ואין כאחד, שהוא באחדות עם רק יש או רק אין. אין, במוח, אין, אתה לא מסוגל להבדיל בין שני דברים. עכשיו, כשאתה מצד אחד לא מסוגל להבדיל ביניהם, ולכן אתה מבין, ולכן מבחינתך סיימת. מצד שני, אתה עדיין מבין שזה לא אותו אחד. כאילו, זה גם לא, זה גם אחד אחרי אחד, זה גם אחד אחרי אחד אחרי אחד אחרי אחד, אבל גם במוח אתה לא מסוגל להבדיל. כשהמוח לא מסוגל להבדיל בין שני הדברים, זה נקרא אחד. קוראים לזה אחד. מבחינתך קוראים לזה אחד. מה אמרתי בהתחלת השיחה? אמרתי שאתה לא מסוגל שני דברים, אבל יכול להיות שזה אותו אחד, ואף על פי כן זה. נכון אמרתי בהתחלה? יפה. אבל תתרכזו. אבל שימו לב שהאחד בתוך אחד הוא גם יכול להיות במקביל. כי אני יכול להגיד לך שעכשיו שלושה יש ואין כאחד. אתה יודע ממה עשויה המציאות שלנו? אתה יודע איך יש אין סוף צורות? יש אין סוף מהויות של יש ואין כאחד, שמהם יתהווה הכל. אז מצד... אתה לא יכול להיות מקבילה. כי אז צריך להיות איזה... תתרכזי. תתרכזי. לא, משהו אחר. אני יכול להגיד שכל המציאות שלנו, יש אין סוף מקום, יש אין סוף זמן, יש אין סוף צורות במקום ובזמן? כן. אפשר לומר שכל האין סוף מקום ואין סוף זמן ואין סוף צורות שבמקום ובזמן עשויות מישות אחת שאין בהבדל בין יש להן. אפשר לומר שאתה יודע ממה עשוי אין סוף מקום ואין סוף זמן ואין סוף צורות? זה עשוי מאין סוף ישויות שאין בהם הבדל בין יש להן. עכשיו, טוב, הבנו, אבל רגע, אבל מה ההבדל בין המהות שלו לבין המהות שלו? אין הבדל, כי אם אתה אומר המהות שלו זה יש ואין כאחד, המהות שלו זה יש ואין כאחד. אז בעצם אמרת שזה מהות אחת. אתה יכול להגיד שזה אין סוף, אתה יכול להגיד שזה אחד. אין משמעות לא נראה כבר. אתה יכול להגיד שזה אין סוף, נכון? אתה יכול להגיד שזה אין סוף. לא, יש אין סוף ישויות, יש אין סוף מהויות. סבבה. אבל אם בסוף הגעת לזה שמהות היא יש ואין כאחד, אז אתה לא יכול להבדיל. אם אתה לא מסוגל להסביר לעצמך, לעצמך, המוח לא מסוגל לתפוס מה ההבדל בין יש ואין כאחד פה לבין יש ואין כאחד פה. לא מסוגל. אם הוא לא מסוגל, אז למה אתה... אז הוא כבר לא קורא לזה שתיים. מהיבט מסוים הוא מבין שזה שתיים, אבל מהיבט אחר הוא מבין שזה אחד. הבעיה שהוא... מהיבט אחד אתה מבין שגם אותו מישהו ברא. כי אתה קולט שיש פה איזה משירות. אבל מהיבט אחר אתה מבין שזהו, זה אין פה, זה לא באמת שונה. כי זה, כי זה תכלס כאילו אותו דבר. אז אם אתה אומר שהמקיף נמצא גם בתוך הצורה, אז האין סוף הזה נמצא גם בתוך כל אחד מאיתנו. כל מה שנמצא במהויות ומטה, נמצא בתוך ממלא את סך כל הדברים. כן, גם האין סוף של האין סוף. קחי את האין סוף. עד לכאן. קחי את האין סוף. שנייה, קח את האין סוף הראשון. הגענו ליש ואין כאחד. נתן לו עכשיו עוד אין סוף מהויות פנימיות. קח את האחרון בקצה במרחק האין סופי, הוא עכשיו ממלא את השולחן. כן, אבל אנחנו קוראים לכל הדבר הזה מהות אחת. יש בו שני היבטים. יש גם היבט של... מי ברא אותו? יש אלוהים לפני אלוהים, יש גם הבית שלא, זה רק אחד, כי זה אלוהים אחד. נגיד, מי ברא את אלוהים? עוד אלוהים. ומה ההבדל ביניהם? אין הבדל. אז זה נקרא שיש אלוהים תמיד קיים. שני צדדים. כמה אלוהים ברו את העולם? 100. מה ההבדל ביניהם? אין הבדל. אז זה נקרא אלוהים אחד. כן, אבל אם אתה אומר שזה מהויות אינסופיות, אז כאילו, אבל ככה באמת גם הצורות. לא יכול, לא יכול להיות ברמה הלוגית שיהיו שני דברים אינסופיים. מוחלטים. איך אין סוף מוחלט? אם הוא אין סוף, הוא אין סוף, איך הם נכנסו אחד לתוך השני? למה? המקום הוא אין סופי. הזמן הוא אין סופי, אבל המקום לא ממלא את הזמן, והזמן לא ממלא את המקום. זה שני אין סופים מקבילים. הם מקבילים. זה אין סוף של מקום, זה אין סוף של זמן. אבל אין סוף מוחלט שהוא יותר גדול מהזמן המקום, לא יכול להיות שניים. כאילו, אז איך שניים? מה ההפרדה ביניהם? תבין, אם הוא אין סוף, אז איך יש עוד משהו? לא, לא דיברתי על זה. דיברתי על משהו אחר.
תסביר, מה אתה... אמרתי על ה... אתה מדבר על אינסוף מהויות. אבל האינסוף מהויות, איך שאתה מדבר עליהן, זה נשמע כמו צורות. נכון. נכון, ולכן זה לא יכול להיות. כי אין הבדל ביניהם. נכון, אז זה בדיוק מה שאני אומר. למה אנחנו מבדילים בין? תקרא עוד פעם את הפסקה מהתחלה, וכמובן... וכמובן, שגם ישות אחת ללא כל הגדרה... עכשיו, ומי שרוצה שיהיה לו יותר קל להבין את מה שאנחנו מדברים, מה הוא צריך לעשות בזמן הפרנות? לקרוא את הספר. כי כל מה שאנחנו מסבירים פה נמצא בפרקים אחרים, כי אנחנו פה זה כבר מורכבות של מלא תהליכים. יש בספר פרקים אחרים, שאם אתה מבין אותם, אז אתה מבין את זה בשלושה. אני שם לב שאין קשר לסדר של הספר, לכן אמרתי צריך לקרוא אותו כמה פעמים מההתחלה לסוף. זה לא משנה חלק ראשון, חלק שני. אין משמעות לזה. ודרך אגב, מי שלא מבין את הפרק הזה, לא מבין גם את הפרק הראשון. מי שקורא את הפרק האחרון 20 פעם, זה אותו דבר? תקשיבי, אם את לא מבינה את זה עד הסוף, לא הבנת שום דבר עד הסוף. כי כל מה שכתוב פה, אני אראה לך שכתוב בכל שאר הפרקים ובמילים אחרות. כמו שקודם הראיתי, במקום להגיד מהות צורה, אמרתי צבע שחור, צבע לבן. אז במקום אחרי שכל ואמונה. כן, זה לא קשור על הספר, אם תביני דבר. רק מבנה, זה רק מבנה רעיוני, מבנה. אוקיי, תקרא עוד פעם, וכמובן... וכמובן שגם ישות אחת ללא כל הגדרה, גם זו הגדרה שנפרדת מהצורות עצמן. אוקיי. ולכן, בשורש אין הבדל, גם לא בין הצורה ובין המהות שלה. וגם זו הגדרה. ולכן, בשורש יש עוד מקיף אחר, שמאחד את כל ההגדרות עד אינסוף. וזו המשמעות של אלוהים, שיצר אלוהים אחר, עד אינסוף, ללא נקודות התחלה. ואף על פי כן, הכל אחד, כי מהות המקיפים היא אחת, וגם נפרדת בו זמנית. הלאה, וכל הדברים... וכל הדברים שבעולם נפרדים... נכון, שאחרי שמבינים וקוראים, רואים שהכל היה כתוב. נכון, אחרי שמבינים וקוראים... אתה פורסת את הנקודה הזאת, כי עדיין לא התשסרה. אני לא יכול להסביר את הנקודה הזאת. אני יכול להסביר נקודה מוגדרת. אני אראה את הנקודה הזאת, אני לא יודע איזה נקודה. את האלוהים שצריך לראות שזה עדיין אחד. כל מה שבאתי להגיד, שיש אין סוף אלוהים, אבל אין הבדל ביניהם. למה? עוד פעם, את זה... מה זה אלוהים? אין הגדרה. אז יש אין סוף, אין הגדרה. אז אין הבדל ביניהם, זה אחד. יש פה אין סוף ספרים. מה ההבדל ביניהם? אין הבדל. אז ספר אחד. מבחינתי, אני מתייחס אליו כאל ספר אחד, זה הכל. אתה שמעת, אמרתי, אחרי שהם מבינים וקוראים, רואים, הכל הנה כתוב, אתה רואה, כתוב, הנה כתוב. רק התבוננות, מבינים, אוקיי, וכל הדברים... אני מחלק את הספר למקום בזמן, אתה עושה סלייסים, אתה יכול להגיע לסלייסים, של כל רגע ורגע, יש ספר חדש, שהוא בן זמן, ובתוך הזמן הקצור. אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה. נכון. נכון, מה שאתה רוצה, תפליג עם הדמיון. וכל הדברים... וכל הדברים שבעולם נפרדים זה מזה, בזמן ובמקום. וזמן ומקום הם לאו דווקא זמן ומקום ממשיים, אלא זמן ומקום כשני מימדים שמאפשרים את קיומם של הדברים. כי כדי שתהיה משמעות... אני רגשתי, אני רוצה להגיד לכם איפה המהלך מוביל. המהלך מוביל לזה שקודם כל הבנו מה המהות של המציאות, הבנו את הקצה, אוקיי? ומי שנסה להעמיק בשכל שלו, יגיד לא, אולי כל מה שאמרנו עכשיו זה בשכל, אולי יש איזה דרך להגיד משהו אחר בלי השכל. מי שינסה בלי השכל להבין מה המהות של המציאות, יגיד לו אותה מסקנה. אם אתה בלי שכל, הגעת לדד אנד של היש ואין זה אחד, בכל מקרה. מה זה בלי שכל? בן אדם יגיד, רגע, אבל כל מה שאמרנו עכשיו זה עם שכל. לעשות הפוך. אולי ננסה לחשוב בלי השכל, ננסה לחשוב בלי שכל, לשאול מה המהות של המציאות, ננסה בלי שכל לחשוב. תנסה לבדוק מה הגבלות השכל, ותנסה לחשוב בלי הגבלות השכל. אז הפוך, נגיד הפוך. הפוך, ואחר תנסה לחשוב בלי שכל בכלל, לא משנה, איך שלא צורף את הגלגל. איך שלא צורף את הגלגל? תגיל אותו נקודה. אתה תגיל אותו נקודה. זה, זה, זה בלי שכל. כי אי אפשר להבין את זה. בן אדם יבוא ויגיד, רגע, אתה הוכחת לי שיש בהם זה אחד. דוגמה, שהמהות יש בהם כאחד. אבל כל מה שהוכחת לי נשען על השכל שלך. אולי אתה טועה. אני אגיד לו, תציע אלטרנטיבה. כל אלטרנטיבה שהוא יציע, הוא יגיע לאותה מסקנה, בעיקרון. והוא מגיד, עזוב, אולי כל מה שהשכל שלך אומר לך זה טעות, אז רק כנס אתה לא יודע שום דבר. אז אם אתה לא יודע שום דבר, הגעת לאותה מסקנה. כי מה שאמרתי בעצם זה, אתה לא יודע שום דבר. אבל אם אתה לא יודע שום דבר, אתה לא יכול להתנגד למשהו. אמרתי, בעצם אתה לא יודע שום דבר. מה שבאתי להגיד, שמה שאמרתי, זה עכשיו שנייה. אז אני רוצה להסביר לכם את המהלך. אנחנו הראינו שהמהות של הכל זה יש ואין כאחד. שאת שואלת האם אני קיימת או לא, תשובה אין הבדל בין שניהם. אבל מה שהמהלך מוביל, לאיפה זה מוביל? זה מוביל לזה שאחר כך תבין
שאין הבדל בין המהות לבין הצורה. מה זאת אומרת אין הבדל בין המהות לצורה? כרגע הבנו שהמהות של הכל זה יש ואין כאחד. אבל עדיין אנחנו יודעים שיש הבדל בין מקום שיש בו הבדל בין יש לאין, לבין המהות שאין בו הבדל בין יש לאין. לדוגמה, בעולם שלנו יש הבדל בין יהיה ספר לאין ספר, אבל במהות אין הבדל בין יש לאין. אז אנחנו הבנו שבמהות של הספר, הספר עשוי מאין הבדל בין יש לאין, והאין ספר עשוי מאין הבדל בין יש לאין. הבנו. אבל לא הבנו עדיין, אבל עדיין בראש יש הפרדה בין הנפרדות של יש הבדל בין יש לאין, יש הבדל בין יש לאין, לבין אין הבדל בין יש לאין. הגענו להבנה שהמהות של היש ספר והמהות של האין ספר היא מאין הבדל בין יש לאין. אבל לא הגענו להבנה שאין הבדל בין ההבדל בין היש ספר לאין ספר, לבין האין הבדל בין היש ספר לאין ספר. בסוף אתה צריך להגיע להבנה שאין הבדל בין המהות של הכל לבין הכל. לבין הכל. זאת אומרת, יש לנו כרגע שתי פרספקטיבות של מציאות. אם כרגע כל אחד ואחד שהבין הכל, ישאלו אותו, מה הבנת? אתה יודע מה הבנתי? אתה רואה פה נפרדות. אתה יודע לך שבמהות של זה אין הבדל בין יש לאין. אי אפשר לדעת מה זה. אין הבדל, אין איזה. אבל עדיין עשית הפרדה בין העולם החיצוני שלנו לבין המהות של כל הדברים. אני רוצה שבסוף לא תבדיל בין המהות האחת של כל הדברים לבין כל הדברים. מה זאת אומרת? זה לא שתגיד שיש רק מהות, זה לא שתגיד שיש רק צורות, ותגיד שאין הבדל ביניהם. זה לא שבסוף תגיד יש רק מהות.